מפקדי החיר, היי! מבצע ההנחתה של הצנחנים והשריון תוכנן כמבצע הגדול מסוגו עד כה. מי שם עלו וטיפסו הצנחנים על נושאת הטנקים והגייסות שעות ארוכות לפני הנחיתה המתוכננת. איש זר לא הבחין בפעילות המיוחדת שאפפה את הספינות שטוחות המראה. עם שחר היה כבר הכל מועמס. בצפון החריפו הפגזות מצד המחבלים ומטוסי חיל האוויר ריקחו אותה שעה גזרה רחבה. נוסעות הטנקים המיושנות של חיל הים, מיושנות אך שמורות היטב ומטופחות, שייטו בלחש ללב ים. אמצע הגה. ימין ה-20. בשלב הזה של השייט אל היעד, כינו הצנחנים את המבצע ספינת האהבה. אבל הזמן נוצל לא רק לשיזוף. מפקדים תדרכו את חייליהם לקראת מה שנודע כאן כמבצע שלום הגליל. כוונת הכוח, כפי שנאמר בתדרוכים, להפתיע את המחבלים עד כמה שעוד ניתן להפתיעם. אודי, כשאתה יוצא, אתה מושך ישר צפונה, יש איזו אונייה אמריקאית וכך מחמיק צהל אגרוף אל מעבר לאורפם של המחבלים בדרום לבנון. כוח גדול שינחות בעוד כמה שעות על אדמת לבנון, יתקע טריז בין המחבלים בדרום לבין מפקודותיהם בבירות. הנחיתה התבצעה בשלמותה הלילה בחשיכה, תוך שאנשי חיל הים והצנחנים נלחמים עם המחבלים על החוף. מחבלים ניסו גם לשבש את ההנחתה על ידי ירי ארטילרי שנפל בקרבת הנחתות על החוף. אולם הביצוע היה מלא, ועד אור הבוקר הוקם ראש הגשר וכוחות הרגלים יצאו למבואות צידון. בחופי לבנון על מנת להוריד כוחות צנחנים ושריון שיפעלו ככוח נפרד ויעשו הפתעה למחבלים שלא מצפים לנו מהכיוון הזה. זו פעם הראשונה שחיל הים מנחית כוח כזה גדול? זו פעם ראשונה שחיל הים מנחית כוח כזה גדול בסדר גודל כזה עם כוח משימה כזה גדול. כמה זמן התאמנתם למשימה הזו? בסביבות שנה וחצי. מה התולדות או קורות הנחיתה הלילה? אנחנו נחתנו בחוף שצפונית לגזרת הפעולה של כוחות היבשה בסביבות חצות. נחתנו כוח של צנחנים ונגמשים וכוח של טנקים בחוף תחת אש. ביצענו את המשימה שלנו מהר וכרגע אנחנו בדרך לביצוע סבב נוסף של עוד כוח. תוכל קצת לפרט תחת אש, כיצד זה בוצע? נחת בתחילה כוח שתפס את החוף, גלים של צנחנים בסירות, כשלאחר מכן הונחתנו אנחנו אנשי הנטקים. במשך הזמן הזה לאורך החוף היו קרבות, השתלטויות על כיסי התנגדות והפגזות. הכלים האלה שביצעו את הנחיתה היו שאמרו שעבר זמנם. מה אתה אומר היום, הבוקר הזה, לאחר הנחיתה הגדולה הלילה? אני חושב שהנחיתה של הלילה מוכיחה את האמרה שלא עבר זמנם. הכלים האלה הם זקנים, הם תוצרת שנת 67, אבל גם עם כלים זקנים אפשר לעשות הכל. פתאום מצפון.
המחבלים שבתוך העיר יורים בלי הרף, במרגמות ובנשק קל, לעבר ראש הגשר, גם לעבר ספינתנו המתקרבת. מה? הכוח שנחת אל ראש הגשר מצטרף במהירות לכוח שכבר על החוף. המחבלים המשקיפים על הנעשה מתוך העיר צידון רואים מן הסתם את התגבורת ואת טבעת החנק של צהל מתהדקת. הם מגיבים בירי מרגמות והספינה של חיל הים, שצוברת ניסיון בפעולות משולבות עם חיל הרגלים, צריכה לתמרן בזריזות כדי להתחמק מן הפגיעות. מטוסי חיל האוויר מזדרזים לסייע באיתור מקורות הירי מתוך העיר צידון ובהפצצתם. יש הרגשה שכל סוגי הנשק, ימי, אווירי ויבשתי, משתתפים כאן במערכה על צידון. עיר מרגוע שהפכה מרכז למחבלים עולה באשם. הספינות שסיימו חלקן בהצלחה משייטות ללב ים.